תתיישב בבקשה. מה אומרים בערב כזה? העוברים והשבים שפגשתי בהם בדרך לנווה עובדיה מהבית שלי בשיפולי כפר עציון, אז אומרים באופן אוטומטי ערב טוב. קשה לומר ערב טוב. אין לנו מטבע לשון ליל יום הזיכרון. אני רוצה להציע אולי ערב קודש. שיהיה לכולנו ערב קודש. הקודש הזה הוא מתמצא בדקות הבודדות שכל אחד ביחד עם בני משפחתו עמד בצפירת דומיה, בבחינת וידום אהרון, מול נר הנשמה שהזכיר לו מישהו מבני המשפחה, מישהו מהמכרים, מהקרובים, מחברי הילדות שכבר איננו, ועלה באיזושהי שערה השמיימה. והקודש הזה, במקום הזה, בכפר עציון, בליל יום הזיכרון, הגם שהשנה, מבעת קדושת השבת, הוא נדחה והגענו בעצם למועד ערב הכרזת המדינה, אבל יש פה מין האחדה בעיניי של קדושת הזמן וקדושת המקום, ואם תרצו גם קדושת האדם. אולי כמו שאנחנו מוצאים ביום הכיפורים, כשהכהן הגדול, האדם המקודש ביותר, נכנס ביום המקודש ביותר אל המקום הקדוש ביותר, כפר עציון, להבדיל בבחינת קודש הקודשים, של הזיכרון, של העקדה, שעל מזבח העקדה בסיפה של הקמת המדינה שעליו עלו כה רבים. ממיני על המעטפת השחורה שמות 240 המתיישבים, חלוצים, הלוחמים שנפלו במערכה על גוש עציון, ומשמאלי שמות ותצלומיהם של הנופלים, חללי הטרור ונופלי המלחמות מקרב מתיישבי גוש עציון מאז ששבנו להר הקדוש הזה. ובשנים האחרונות אנחנו מנסים לטוות מסכת אחת של התיישבות ושל גבורה ושל מסירות נפש במקום הזה, בכפר עציון, בליל יום הזיכרון. אני מבקש מחבר כפר עציון, אליה קימונה, לומר את תפילת אל מלא רחמים. אליה קימונה הוא חתנו של אהרון יבניאלי, מחברי כפר עציון שנפל בקרב האחרון. מלא רחמים שוכן במרומים דיין אלמנות ואבי יתומים על עינת החשבת יתאפק לדם ישראל
שנשפך כמים המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה במעלות קדושים טהורים וגיבורים כזוהר הרקיע מזהירים לנשמות כל הלוחמים שנפלו במערכות ישראל בפעולות הגנה וביטחון ומסרו נפשם על קדושת השם העם והארץ ונפגעי הטרור בהם 240 לוחמים מתיישבים וחיילים שנפלו במלחמת העצמאות בהגינם על גוש עציון בירושלים הבירה מנשרים הקלו מהריות גברו בחלצם להגנת עמם ומולדתם בעבור שבני משפחותיהם בכל הקהל מתפללים לעילוי נשמותיהם בגן עדן תהיה מנוחתם בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור חיים את נשמותיהם אדוני הוא נחלתם וינוחו בשלום על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימים ונאמר אמן יש עוד מקומות, הקהל שעומד בפתחים מתבקש להתקדם. זו השנה השנייה שבה פועלת במתנ"ס גוש עציון, במרחבי גוש עציון, מקהלת הילדים פרחי עציון, בניצוחו של דודי ליבוביץ', אנחנו נשמע אותם בשני שירים, שני פרקי מקרא של נעים זמירות ישראל, עדינו העצני דוד המלך, שידע לעדן עצמו כתולעת בבואו לכתוב פרקי שירה, ולהקשות עצמו כעץ ויצאו למלחמות גבורות ישראל. מקהלת פרחי עציון, דודי ליבוביץ', בבקשה.
תודה רבה ילדים, תודה רבה למקהלת פרחי ציון. כפר עציון, לפחות כפר עציון הישנה, הייתה בפשטות, בלי יומרה, בלי יוהרה, חברה ששילבה בין ערכי תורה ועבודה אמיתיים בעומק המושגים, והציבה איזשהו מודל חי לכמה שנים, עוד בקבוצת אברהם לפני שעלתה לכאן, ואחר כך עלייה כאן מ-43 עד 48, סוג של חברת מופת. אם הזכרנו את דוד, הדינוע העצני, השילובים הבלתי אפשריים הללו באישיות אחת, אז כפר עציון כקיבוץ דתי, שילבה בתוך העבודה הקשה, החציבה בסלע, ההיאחזות במקום היפה והקשה הזה של הרי עציון, הרי חברון, שילבה גם דבקות דתית ברמות שלא נמצאו אולי עד היום בתוך קהילה. ויחידים בתוך כפר עציון ישרו ברוחם על הקבוצה, ביניהם שלום קרניאל, אחד מנופלי שיירת העשרה, שלה יוקדש החלק המרכזי בערב הזה. מי חשב שאחרי 62 שנים אנחנו עדיין לא יודעים הכל, למרות כל התחקירים והעיסוק בזכירה שהיא יסוד הגאולה. כחלק מקשר בין החלק הראשון לחלק המרכזי של הערב, אני מבקש להזמין את חברינו ומורינו חנן, שגם הוא, אני חושב, שילוב שיש בו מין עדינו העצני הזה, וחנן ישלב בלימוד קצר, לימוד משנה, ולימוד מתוך שיר התפילה החשוב הגדול של שלום קרניאל, תפילה, שהיה מוטו לחברים אז בכפר עציון, ואני חושב שנכון להיות מוטו גם היום. חנן, בבקשה.
הציבור הגדול שנאסף בליל יום הזיכרון. אני קודם כל רוצה לציין שחזקה לחברינו ישראל סדיאל ללמד משניות בערב יום הזיכרון. הוא דבוק במשנה. לצערנו הוא לא חש בקו הבריאות, ולכן הוא ביקש ממני רק לפני זמן קצר למלא את מקומו. אשתדל לעשות זאת כמידת יכולתי. בחרתי במשנה אחת מתוך הפרק האחרון שבמסרת ברכות. המשנה החותמת במסרת ברכות, כי דומה שאין כמותה כמדברת קודם כל בעד עצמה וכרלוונטית לערב הזה, ליל יום הזיכרון לנופלים במערכות ישראל, ובפרט כאן בגוש עציון. המשנה פותחת ואומרת, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה, שנאמר ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. בכל לבבך בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע, ובכל נפשך אפילו נוטל את נפשך, ובכל מאודיך בכל ממונך. דבר אחר, בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שהוא מודד לך, הווה מודה לו במאוד מאוד. המשנה פותחת ואומרת, חייב אדם לברך על הרעה כשם שהוא מברך על הטובה. אין זו אותה ברכה. על הטובה מברכים שהחיינו, או הטובה מיטיב. על הרעה מברכים ברוך דיין אמת. והפירוש כשם שמברך. עומדים כאן הפרשנים ואומרים, באותה אהבה, באותה שמחה, חייב אדם לברך על הרעה כשם, באותה רוח טובה, באותה אמונה, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה. מבחן גדול הוא זה. עמדו בו בימים ההם ובזמן הזה, ומי לנו גדול מרבי עקיבא, שקיים בעצמו בכל נפשך, אפילו נוטל את נפשך. הבה נוסיף עוד הערה אחת בשולי הדברים, כיוון שצריך לקצר. בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך, הווה מודה לו במאוד מאוד. שימו לב, הפרשן במשנה נוטל את המילה מאודיך ודורש אותו בשני פנים. אחד, בכל מידה ומידה, מידה טובה ומידה רעה. אבל שני, בכל מאודיך, במובן הפשוט, טוב מאוד. הנה טוב מאוד. הווה מודה לו מאוד מאוד. לשון אחרת, כשאתה מודה להשם יתברך, מכל הלב, עם כל המאוד שיש בך, עם כל היותר, המעבר לנורמה, הווה מודה לו במאוד מאוד. המשנה עוברת מכאן לכאורה לסוגיה בעלת אופי שונה לגמרי, שנוגעת למורה מקדש. כבר מציין יפה בתוספות יום טוב, שכיוון שעסקנו באהבה שמגיעה עד כדי מסירות נפש, צריך שהאהבה הזאת לא תפגע בשורת הדין, ואהבה לא תפגע ביראה, מבחינת וגילו ברעדה. ומכאן באים באות ההלכות של מורה מקדש. לא יקל אדם את ראשו כנגד שער המזרח, היינו בשעה שהוא בא אל המקום של היום שער הרחמים, שהוא מכוון כנגד בית קודשי הקודשים. לא ייכנס להר הבית במקלו ובמנעלו ובפונדתו ובאבק שעל רגליו, ולא יעשהו כפנדריה ורקיקה מקל וחומר. לא לזלזל, לא להיכנס באבק, במקלו, בפונדתו ובמנעלו, והלכה מיוחדת, לא יעשהו כפנדריה. צריך אגב לומר שההלכות האלה רלוונטיות בפן מסוים, גם לגבי מקדשי מעט, גם לגבי בתי כנסת. לא לירוק בהם חלילה, לא לזלזל בהם. ובכלל זה לא לעשות אותם כפנדריה. מה הפירוש כפנדריה? קיצור דרך. אתה רוצה לעבור, נגיד, מבחוץ, אל מקום שהוא מחוץ לבית הכנסת, אל בית המדרש אפילו, ואתה הופך את בית הכנסת למקום מעבר, לקיצור דרך.
שם אין קיצורי דרך. אני מוכרח בהערת אגב לומר, בשעתו, יהודי יקר וגדול, ישראל אלדד, איש הלכי, צעק עלינו הלוחמים מלחמת ששת הימים, חטיבת הצנחנים. אתם, הוא אמר, עשיתם את בית, את הר הבית, כוונדריה לכותל המערבי. קיצור דרך כדי הכותל. שאלתם איפה הכותל? הייתם בהר הבית, הייתם צריכים להישאר שם. מה עשיתם קיצור דרך? שאלה כבדה מאוד. השבתי לו, אתה צודק מבחינה גיאוגרפית. מבחינה היסטורית לא היינו במדרגה של הר הבית, היינו במדרגה של הכותל. כך, כנראה מן הכותל עוד נגיע להר. ומכאן באה המשנה להיבט השלישי. כל חותמי ברכות שהיו במקדש היו אומרים מן העולם. כשקלקלו המילים ואמרו אין עולם אלא אחד, התקינו שיאומרים מן העולם ועד העולם. וכך כן, במקום אמן היו אומרים במקדש, ברוך השם אלוקי ישראל, מן העולם ועד העולם על כל ברכה וברכה. לפני כן היו סבורים שאין עולם הבא. ודאי היו סבורים שיש עולם בה. רק העולם כולו נכלל במקום שבו נושקים שמיים וארץ, במין העולם. כיוון שראו שטועים, יש מקום לתקן. ועל רקע הנושא הזה של תיקון, באה המשנה אל ההיבט הרביעי, יקר מכל. והתקינו שיהא אדם שואל את שלום חברו בשם. לאמור בשעה שהוא מברר את חברו, אומר בשם השם א' ד' נ' י' השם עמכם. גם בבני עקיבא תקנו שיגידו השם עמכם, אבל עשו את זה השם. אז היו אומרים בשם אדנות. מאחד שנאמר והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים השם עמכם. וכשאמר בועזות אמר א' ד' נ' י' עמכם. ויאמרו לו, יברכך השם, שוב בשם. ואומר, השם עמך גיבור החיים. ואומר, אל תבוז כי זה קלעים מרב. ואומר, את לעשות להשם, הפרו תורתך. רבי נתן אומר, הפרו תורתך, את לעשות להשם. בקצירת האומר. התקנה הזאת שאדם שואל את שם חברו בשם, היא תקנה שהיה בה לכאורה הזכרת שם שמיים בפן מסוים לבטלה. לא פסוק, לא דבר תורה, אלא סתם קריאה בשם. נביאה הראיה לכך המשטרה, שבו אז, שבוודאי היה גיבור חיים ואיש גדול בתורה, איננו מהסס לברך את הקוצרים בשם השם, בשם המפורש לא יבקי ובקי, אבל בשם אדנות. שנאמר, והנה בו אז בא מבית לחם ויאמר לקוצרים, השם בכם, ויאמרו לו יברך השם. ואומר, אומרת המשנה, שמא תאמר בועז לא נהג כהלכה, הנה המלאך בא לגדעון ואומר לו, השם עמך גיבור החיל, בשם אדנות. שמא תאמר שמה, מלאך, יש לו זכות מיוחדת, האם אפשר ללמוד ממנו לסתם אדם? ואומר, אל תבוז כי זקנה עמך. מה הפסוק זה בא לומר? יש לך ללמוד ממה שעשו זקני אומתך, למד מהם, מן הזקנים, מזקנים את כבודם. אל תבוז ואל תזלזל בהם, דומה איזה פרומקייט, במה שקבעו זקני אומתך. ואומר, את לעשות השם, הפרו תורתך. מה הפסוק הזה, החותמת המשנה, בא לומר? דבר גדול ונשגב יש פה, שדומני שלא עמדו עליו עד תום גם כל מפרשי המשנה. עת לעשות להשם הפרו תורתך, כדי לעשות, עת לעשות להשם, משום עת לעשות להשם, מותר לפעמים לעבור על מה שההלכה הפורמלית דרך כלל אומרת שלא. הווה אומר לקרוא בשם השם, בשעה שמברכים. מה עת לעשות להשם? אפשר לשאול אותם ימים, ימי שפוט השופטים, בשעה שהעם מפורד ומפולד, איש הישר בעיניו יעשה, רואה בועז לנכון לחזק את האחווה, לחזק את האהבה והידידות, ולשם כך הוא מעיז לקרוא בשם השם, את לעשות להשם את תורתך.
להרים ולראות בזה דבר שבקדושה ולא דבר שבחולין. את לעשות להשם, הפרו תורתך. רבי נתן, חותם את המשנה, אומר, הפרו תורתך, את לעשות להשם. לפעמים כשיש משבר נורא, אז יש צורך לחזק דברים, וגם, אומר, כמו למשל, בוזבול שהתקין הלל ועוד דברים כגון אלה. ועדיין נשארים דבריו, דברי של המשנה בעילה. יש פעמים שבשעה שיש משבר חברה ויש קרעים ושסעים באומה שצריכים להתרומם ולקרוא בשם השם את לעשות להשם, הפרו תורתך, והדבר הזה שנראה על פניו אפשר קצת כזלזול בשם השם, הוא קידוש השם. מכאן אנחנו נשמע את השיר תפילה של שלום קרמיאל ונשמע את המשך הדברים, חנה? אחרי שמיעת השיר. אם יעלה בידינו לשמוע את השיר, אז נשמע את השיר בביצוע של מקהלת גוש עציון בלחן המיוחד של אבי פיינטוך. אז אפשר להקריא את השיר, כי אני מניח שכדאי שהמילים לפחות יהיו אל מול הקהל. אפשר להקריא את המילים. בעיות טכנולוגיות קלות. אנחנו נוותר על שמיעת השיר בשלב הזה. בסדר, זה לא עולה שם. אז חנן, המילים כאן מול הציבור, ואתה מוזמן לדרוש בתפילה. ויהי כנגן המנגן. נציגים של מקהלת גוש עציון, אם רוצים לעלות ולשיר את השיר, אז בלי המנצח, זה גם אפשרי. תראו מה אתם יכולים בלי אבי. יש פה, אני חושב, לפחות חמישה מחברי המקהלה. טוב. אז חנן, הניגון ינגן לאנשים בראש, חלק מכירים, תנגן את הרוח של הניגון. הזיכרון הזה, כפי שצוין, הוא כמובן בא לזכור ולהנציח את חללי מערכות ישראל כולם, גם הנופלים בפעולות הטרור. בחרנו בגוש עציון להקדיש את הערב הזה כדרכנו מדי שנה בשנה בנושא מיוחד לשיירת העשרה. על פרטי הדברים בוודאי נשמע בהמשך, אבל אני מבקש, כך חשבתי גם בניגון הזה שחסר לי עד מאוד שלא יישמע, אולי עוד יצליחו להשמיע אותו, להציב דברים
למורשתם של אנשי גוש עציון, לאנשי שיירת העשרה, שבעצם הייתה הזעזוע הגדול הראשון שפגעת האנשים בלבול העשרה מקרבנו פנימה, ובתוכם לשלום קרניאל, השם יקום דמו, שהמזכירה של הקבוצה וההוגה, הרוח חיה, אבל דבריו לא ללמד על עצמם יצאו, אלא על מה שמע בקבוצה כולה. צריך לציין שהשיר הזה של שלום קרניאל, שנקרא בשם תפילה, לא היה ידוע לפני נפילת שיירת העשרה. הוא התגלה בעצם בעזבונו של שלום. הוא היה בכלל כתוב בפולנית, לא בעברית. ייזכר לטוב שאול רז, זיכרונו לברכה, שהיה איש התרבות והרוח, והוא מצא את השיר בעזבונו של שלום, ויחד עם יוסף דמאס, את השם מקום דמו, ועם עוד אחרים, הביאו את השיר הזה ופרסמו אותו ברבים. שאול גם טרח לתרגם את השיר, אבל מאוחר יותר הוא תרגם אותו פעם נוספת עם ראובן, עם ראובן אבינוע. כמובן זה לא העת ולא המקום לעמוד על הגרסאות השונות, אבל אני רוצה לציין שמה שנמצא בספר שלום קרניאל שנערך על ידי שאול רז הוא רק קטע מן השיר, ודווקא קטעים נוספים מאוד מאוד מיוחדים שמבטאים את התמצית והלוז של קבוצת כפר עציון לא נמצאים בשיר הידוע. גם המקהלה שרה את הקטע הזה, ואני מרשה לעצמי כאן להאיר את הדברים, למרות שכל כך חסר לי שהשיר לא מושר, אבל בכל זאת להאיר משהו. כידוע, פותח השיר בביטוי שאין כמותו לאהבת השם שיקדה בשלום קרניאל, ובכלל ביטאה את האווירה החסידית של התלהבות ודבקות בקבוצת אברהם, ולאחר מכן בכפר עציון, עם הנפה נהירית של שבת, עם המנגינה המיוחדת של חדדי, הכל יודעים. וכך פותח השיר, אלוהי אתה היחיד שלא תעזבני לנצח, חממני נא באחת מקרמי או מרבות קרמי אורך העצום. תן לי להכיר פירוק קטן של עמיתך, שובב נא ליבי באורך, ותן לי לאהובך בליבי החם והמלא. אהבה זו הפוששת ועולה מתוך אהבת העולם, מתוך אהבת היקום, מתוך השדות והיערות, מתוך השמיים והאבים, עוברת פאזה בבית השני של השיר, אם אפשר לכנות עוד בית. וכך כותב שלום קרניאל, ואתה אני קורא אליך אלי, חממני באחת מקרניך, למען אוכל להבחין בין אמת ובין שקר, בין תואר וטומאה, בין רעה וטובה. ודני אלי עמיתך לדמד לזולת, מלאין לכוח למטוץ את הרע לאפר ולזרוע אך טוב. יש כאן מעבר שאיננו מובן מעצמו כלל ועיקר. הקריאה אל השם יתברך הייתה יכולה להיות, ואתה אני קורא אליך, דבקני אליך, דבקני במצוותיך, אהוב אותי כשם שאני אוהב אותך, ביטוי לאהבה. אבל אם אתם שומעים את הנימה, האהבה להשם יתברך לא רק שאינה מגרעת, אלא מביאה את שלום קרניאל לרצון להכיר אמת, דין, להבחין בין רעה לטובה, בין אמת לשקר, בין תואר לטומאה, בבחינת עלומנו למאור פניך, מתוך מאור פניך גם הנעלמות, גם הנסתרות, לדעת אמת. הבין, בשעה כזאת שעומדים במערכה כבדה מאוד, גם בגוש עציון, ועוד קודם לכן מלחמת העולם השנייה והשואה, הצורך הזה לדעת מי אמת ומי שקר. היא עצמה אמת אלוהית
שנובעת מאהבת השם יתברך. הדבר הזה, הצורך הזה בהכרה ובהבחנה, היא באמת דרכו של אדם שיודע שתאריך לנטוץ רע עד אפר. לא מפני שיש בו שנאה, לא מפני שיש בו קנאה, לא מתוך רצון למקמה, אלא מתוך רצון להגיע למסקנה שרק אם ינטץ רע עד אפר אפשר יהיה לזרוח טוב בארץ. כמה מזכירים לנו הדברים את דבריו של הרב זצ"ל על שמואל הקטן שחיבר את תפילת למלשינים אל תהי תקווה, שלא הייתה קודם לכן, כי צריך לומר וכל הרשעה כדי לטובב, וחמים לא רצו. היה מצב שבו לא היה מנוס מכך. עמד שמואל הקטן ותקנה. למה שמואל הקטן, אומר הרב קוק, מפני ששמואל הקטן היה מרגלה בפור, היה מורגל בפיו, בנפול אויביך אל תשמח, ובקושלו על יגל ליבך. שמואל הקטן אהב את כל הבריאות. הוא היה יכול לתגן את תפילת. למה לשאים אל תתקווה מתוך הבנה שבלי שינטץ רע עד אפר, לא יוכל להיזרע טוב בארץ. ואני, בביטוי אישי, רוצה לומר, באלוקיי נצור, כמעט מדי יום ביומה, אני מוסיף את התפילה הזאת, למדני אלוהי לנטוץ רע עד אפר ולזרוע אך טוב בארץ. לזרוע אך טוב בארץ, זה התנאי לך שינטץ רע עד אפר. או כמו שאמר אחד מחברינו הגדולים בנפלאו בגוש עציון, אני מדבר ללוינוביץ', השם יקום דמו, יהושע לוינוביץ', כשאני יוצא מנווה עובדיה ואני רואה על ההרים את דמותו הפלאית של הבלוי יצחק מרדיצ'ב, הייתי רוצה להוכיח לריבונו של עולם מי מול מי עומד פה במערכה. זה לנטוץ רעד עפר ולזרוח טוב בארץ. אבל כאן חסר הבית האחרון, שהוא כל כך יקר, והוא מתקשר אלינו למשנה שדיברנו מקודם על כך שתקנו חכמים שיקרא אדם בשם השם בבואו לברך את חברים. וכך מביא שאול רז בספרו הר הקדוש. אחרי שהוא מביא את החלק הראשון, בית הבא. ואחר זה, הרשני אל להיות בן אדם פשוט וישר. תן לי כוח להזיע את נרחה ולהוציא תבועות ממנו. שיהיה לי באר וגג מעל הראש, וכמה רעים. רעים כנים שחיים כמוני אני, שחיים לידי ובתוכי. רעים שאבינם ושיבינו זה את זה. רעים שיראו אותי עצמי, לא יותר. שידעו את חסרונותיי ואת יתרונותיי. רעים שיאהבוני כמוני אותם, לא פחות ולא יותר, ואחר כן הרשני אל, וכאן זה מסתיים בשלוש נקודות. אחרי אהבת השם יתברך, אחרי אהבת האמת וההבחנה בין שקר לבין אמת, בין תואר לטומאה וכו', באה בקשה קודם כל של הגשמה, להיות ישר, לזרוע ולבנות, חלוץ בין תורה אמיתי, ולאחר מכן, הרעות, החברות, הידידות, שגם היא נובעת מהשם יתברך. ואהבת לרעך כמוך, אני השם, כי אתה הרי מקור לכל, אז מדוע נהיה רעים אחד לשני? הלא אין אף אחד לכולנו, הלא אין אחד בעמו. מדוע נבגוד איש באחיו? אומר הנביא האחרון לנביאים. זאת אומרת, אהבת הרעים שנובעת מאהבת השם, כן. היום ינגנו הרבה ובצדק, בשעה שאנחנו עוסקים בלוחמי ישראל, את שיר הרעות של הפלמ"ח של חיים גורי. שיר הרעות של שלום קרניאל תכתב לפני שיר הרעות של חיים גורי. שיר הרעות הזאת היא לא רק רעות שחושלה במערכה, היא לא רק רעות בבחינת דוד ויהונתן בשעה שהם עומדים במסירות נפש, היא רעות קודמת. ראות להתיישבות, ראות בבניין, ואם אתם רוצים לדעת מהי תמצית משנה תורה ועבודה, לכו לכם אל שירו של שלום קרניאל, הקורא מאז ולנו, רעים כנים שחיים כמוני אני, שחיים לידי ובתוכי, רעים שאבינם
ושיבינו זה את זה. לא פחות ולא יותר. תודה. יישר כוח ושומעים את השיר, יישר כוח לאורך ימים ושנות חיים. Amen.
השיר אחר כך. תודה רבה. תודה רבה לחנן, תודה רבה לתפילה של שלום קרניאל, וזה מביא אותנו לחלק המרכזי של הערב, שיירת העשרה, למעשה כלואים חדשים על שיירת העשרה כאמור, גם אחרי 62 שנים, מתגלים דברים חדשים, שיחות חדשות, עדים, עדויות חדשות. אני מבקש להזמין את אריה רוטנברג מוותיקי צוות בית ספר שדה כפר עציון להנחות, לערוך ולהנחות את החלק המרכזי של הערב. אריה, בבקשה. תודה לאליעז. הערב אור להי באייר התכנסנו בכפר עציון לציין את פתיחת יום הזיכרון לחללי צה"ל ולנפגעי הטרור. נדחה יום הזיכרון ביום אחד מתאריכו הרגיל כדי לשמור על קדושת השבת, וכך מוצאים אנו את עצמנו יושבים כאן בכפר עציון, אור ליום ה' באייר. ואם נהרהר רגע, לא נוכל שלא להזדעזע אם ננסה לדמיין מה היה כאן בכפר עציון בתש"ח, לפני 62 שנה, בלילה הזה, אור ל-ה' באייר. היה זה הערב הראשון אחרי נפילתו של הקיבוץ. חושך ירד ולא היה מי שידליק את האור. שקט. אין קול ואין עונה. מגיני כפר עציון שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר. וכפי שכתוב בהמשך אותו מזמור תהילים פרק ע"ט, כי אכל את יעקב ואת נווהו הישמו. מהקרבות העזים והטבח האכזרי שהתחוללו באותו יום ד' באייר ניצלו רק ארבעה, מהם שלושה חברי כפר עציון והקשרית אליזה פוכטוונגר. מספר ההרוגים במשך המערכה מחברי כפר עציון הגיע ל-81. רובם הגדול נפל היום לפני 62 שנה. בדלת באייר כאן בכפר עציון. יהי זכרם ברוך. מתוך 240 הנופלים במערכה על גוש עציון, מהמתיישבים ומאנשי התגבורת, נפלו הראשונים כמעט חצי שנה לפני הקרב האחרון. היה זה בחנוכה, כ"ח בכסלו תש"ח. בתחילת מלחמת העצמאות. אז הותקפה השיירה, שיירת העשרה, שהייתה בדרכה מירושלים ליישובי גוש עציון. לסיפור שיירה זו אנו מקדישים הערב את תוכניתנו. נפתח במצגת שהוכן על ידי צוות בית ספר שדה כפר עציון, ובעזרת צוות אתר ההנצחה. בואו נראה תמונותיהם
של 10 הקורבנות הראשונים. הם כללו חברים של 3 מתוך 4 קיבוצי גוש עציון. מכפר עציון, ממסעות יצחק ומעין צורים. נוטרים שליוו את השיירה, וחייל אחד, יצחק פוחס, שהיה מדריך בטופוגרפיה לקורס מקים שהתקיים אז בכפר עציון. יצחק, שהיה רק 23 בנופלו, הספיק לסיים את לימודיו בגימנסיה בפתח תקווה ובסמינר למורים. הוא שימש כמורה בגימנסיה, היה משורר וסופר, השתלם בלימודיו באוניברסיטה. וכל זה עשה נוסף לפעילותו המצטיינת בשירות הביטחון. בעת הקרנת המצגת על 10 הנופלים, נראה ואולי אף נשמע אחד משיריו של יצחק פוחס. שיר שהולחן על ידי אילי בוטנר בביצוע רן דנקר. שיר זה הוא שר פעם ראשונה לפני 2 בתוכנית רדיו, עוד מעט נהפוך לשיר. וכך מתחיל השיר, אם רואים אותו עכשיו, במילים הראשונות, לכם הוא השיר כקישוט צעצוע, ולי הוא כלב המפרפר תוך הגוף. אתם מציירים קול והוא שעשוע, ואותי מעורר הכאב החצוף. וכן הלאה. המצגת, בבקשה.
נפילתה הגיעה שיירה בליווי המשטרה הבריטית והביאה את גופות החברים לקבורה. הגופות הוכנסו כאן, לבית הזה, נווה עובדיה. למרשותם הודלקו נרות ונאמרו פרקי תהילים. כל הציבור עבר לפניהם. כך כותב דוב קנול בספר גוש עציון מלחמתו וממשיך, החופרים התאמצו לסיים את מלאכתם, לפנות ערב הובאו החללים לקבורה. מיהרו להתרחץ כדי לקבל את פני השבת, שבת חנוכה. הדלקת נרות שבת וחנוכה הקלה במקצת על הרגשת הדיכאון. רק מקצת האנשים הסבו לסעודה, האחרים שמרו בעמדות. נוסף למשפחות השקולות כתוצאה מהתקפה זו של השיירה, חבר אחד בכפר עציון התקשה במיוחד להשלים עם נפילתה של השיירה. החבר היה יעקב ישראל ביליק, שהיה אמור לצאת כנהג, וביקש להחליפו, ומחליפו נפל. והוא יעקב ישראל ראה את עצמו השם. כל ימיו הוא הצטער על כך, והוא ואשתו ציפורה זיכרונה לברכה, שנפטרה זו השנה, פעלו להנצחת זיכרונם של נופלי השיירה. בנם ראובן, יחד עם אשתו ציפי, בשנה האחרונה עסקו במלאכת קודש וחקרו את נושא שיירת העשרה. ברצוני להזמין את ראובן שיספר על השיירה ועל פרי מחקרו החדש. בבקשה, בבקשה, ראובן. ערב טוב, משפחות שכולות, משפחות נופלי שיירת העשרה, ניצולי שיירת העשרה ומשפחותיהם שהגיעו הנה היום, קהל נכבד. שיירת העשרה יוצאת בכ"ח בכסלו, תש"ח, 11 לדצמבר 1947, היא יוצאת בדרכה מירושלים בשעות הצהריים על מנת להגיע לגוש עציון עוד באור יום לקראת הדלקת נר חמישי של חנוכה. אנחנו נספר את קורותיה של השיירה החל מיציאתה בשלוש אחרי הצהריים מירושלים ברחוב הסולל, משרדו של בידרמן, מי שמכיר בזמנו, ועד סופה אמר למרגלות נווה דניאל של היום. תשימו לב כאן על המפה, היא יוצאת מירושלים דרומה דרך ליד קבר רחל, דרך בית לחם, וכאן ליד בריכות שלמה היא מתחילה לטפס את העלייה לכיוון הרי חברון, וכאן מול נווה דניאל של היום באזור הזה, אחר כך אנחנו נראה מפה יותר מדויקת, היא נעצרת, ואחר כך אנחנו נספר את קורותיה. לפני שנגיע לשיירה עצמה, על מנת שנוכל להבין את המתרחש, נזכיר קצת מה קורה כשבועיים קודם לכן. שבועיים קודם לכן אנחנו נמצאים בכ"ט בנובמבר, אותו יום, מוצאי שבת, שבו מתקבלת החלטת האומות המאוחדות. אבל עוד קודם לכן כבר האווירה מאוד מאוד מתוחה בשטח, ומספר על כך אריה צימרמן, נוטר ומפקד בחיש, שמלווה את יגאל השומר שהיה פה לקראת סיום תפקידו, והם שניהם מספר ימים לפני כ"ט בנובמבר יוצאים
לבקר את ראש עיריית חברון של אז, ג'אברי, על מנת בין היתר להיפרד, יגאל להיפרד ממנו כמוכתר של גוש עציון, אבל גם להזמין אותו כאן לכפר עציון, להתרשם מערפת שהייתה מוצלחת ומהמטעים החדשים שהערבים לא הכירו. ג'אברי עונה להם, השיחה היא מתנהלת כמובן בערבית, הוא עונה להם בערבית, נחנה ניג'י, ניג'י בחר, מי שמכיר, בשפה, זאת אומרת, אנחנו נגיע, אבל אנחנו נגיע בחרב. למעשה, בכ"ט בנובמבר, מתחילה המתיחות לשאת תוצאות בשטח, וכבר למחרת, כ"ט בנובמבר, זה למעשה שבת, ההחלטה באומות המאוחדות מתקבלת פה בארץ, בשעה 12 בלילה, וכבר למחרת בבוקר, ב-30 בנובמבר, יום ראשון בשבוע, מתחילים הפרעות, ואוטובוס ראשון שיוצא מנתניה לכיוון ירושלים, מותקף באזור הכפר הערבי פג'ה, היום קרוב למושב נחלים של יד פתח תקווה, ושישה מנוסעיו נהרגים. יומיים לאחר מכן, הערבים פותחים בשביתה כללית בכל הארץ, וכתוצאה מכך מתפתחים פרעות. המרכז המסחרי ממילה בירושלים נשרף על ידם, ומספר נפגעים בגבול תל אביב-יפו, כ-4 הרוגים מתושבי תל אביב. יומיים לאחר מכן מותקפים חברי קיבוץ נגבה בשדות קיבוץ גת בנגב, 3 נהרגים, וכך זה ממשיך. ביום ראשון בשבוע שלאחר מכן מותקפת שיירה קטנה שיוצאת מחולדה לירושלים, 4 הרוגים. כבר בשבת, שבוע לאחר כ"ט בנובמבר, כן, מגיע לכאן כוח פלמ"ח, הוא מגיע בשבת עצמה, אנשים פה מופתעים מזה שהוא החליט להגיע בשבת. כוח קטן של פלמ"ח, קרוב לשתי כיתות, כמעט חצי מחלקה פלוס, בפיקודו של דני מס. והם מגיעים לשערי כפר עציון, השומר מופתע, למה זה בשבת? הם מופתעים מהשאלה, ומתחילה כאן הערכות לקראת הבלתי צפוי. אוטובוס שיוצא מכפר עציון למחרת ביום ראשון, אנחנו שבוע לאחר כ"ט בנובמבר, יוצא מכפר עציון, מגיע למה שאנחנו מגיעים פה, צומת הגוש, מיד בפנייה מותקף על ידי שודדים, חמושים, הם לא יורים באנשים אבל שודדים את כספם ואת מה שיש עליהם. האוטובוס מגיע לירושלים, אבל מכאן ואילך תחבורה של אגד נפסקת. אנחנו בשבוע השני לאחר כ"ט בנובמבר, גוש עציון מתחיל בעצם תהליך של מצור, אבל עדיין נוסעים בכבישים. כל יום למעשה יוצאים מספר כלי רכב מהקיבוצים, מכפר עציון, ממסעות יצחק, מאנצורים, מרבדים, לעתים בשיירה, לעתים בבודדת לכיוון ירושלים, אבל בדרך חזרה מקפידים כבר לחזור בשיירה עוד לפנות הערב, כאשר כלי הרכב מאובטחים על ידי כיתת נוטרים. באותה תקופה, או מספר חודשים קודם לכן, מוקמת כאן כיתת נוטרים, חלקם תושבי ירושלים, חלקם מהשפלה, מתפקידם בתחילה לשמור על היישובים, אבל מיד לאחר כ"ט בנובמבר הם מצטרפים לרכבים, לכלי הרכב שיוצאים מהגוש לירושלים ובדרכם לאחר מכן לחזרה. לפני שניכנס פה קצת לפירוט נוסף, אנחנו רוצים להראות קטע קצר מראיון עם יהודה לוי, אחד מנושאי השיירה
שנפצע בשיירה עצמה, והוא מספר, מתאר, כאן אנחנו רואים את הטנדר של רבדים מצולם טרם היציאה מירושלים בכ"ח בכסלו. אנחנו נראה מיד את תיאור קצר של יהודה לוי בשטח עצמו, באזור שבו נפגעה השיירה עצמה. בדרך, איפה הדרך היחידה? כאן היות במעלה נסו לאט, אנחנו ישבנו נשים עליהם לטרסות המרובות של צידי הדרך שבהם לאחר מכן התחבאו חלק מהניצולים. היה הרבה דם מאוד, ואני ראיתי שאני מתאפל, עומדים ממני מזל דם, ואני מתאפל, פשוט רציתי למות בשקט. ובדקה מנהלך שאוסף הדרך? כן, זהו. אני עוד אמרתי לי, שלום תרמיר למד על יד המכונית, הוא עמד וירה עוד, ואני שכחתי את הרבה שוב המתגרה שייתנו שהם עולים. המכוניות אחרות איפה היו? שאר המכוניות? אחרינו, אבל השנייה הייתה של מסורות, והשלישית הייתה של ניצורים. כן. אתם רואים במעלה ההר, והאחרונה הייתה מבנים, נקרא חינוך את הרב, חלק מהערבים התוקפים הסתתרו באזור. הרי כל הנהגים, חוץ משם, משם זה... חוץ מהאחרון? חוץ מהאחרון. אחרון, אין הרבה סוף נוסף. רבץ. נקרא רבץ מעד רפת שלמה. אז הרבץ עד רפת שלמה, משם עד כך הוא הגיעו לירושלים. עשיתי את עצמי כמעט, והייתי מאוד מאוחר בדם, שירות של החיילים, שהיה חורים, דם היה מאוד. פתאום אני שומע צעדים, ותוקשים אותי כאן, תוקשים. יהודה עשה את עצמו כמת. נמשיך בתיאור קורות השיירה. ברשותכם, אני רוצה להגיד מספר מילים בקשר לתחקיר שלי. משחר ילדותי אני מלווה את סיפורה של השיירה כחלק מהסיפור הגדול של כפר עציון. עוד כשגרנו בג'בליה, עלינו לירושלים פעמיים בשנה לאזכרות. כילד אני זוכר את ההתרגשות קודם לנסיעה. יהודה לוי היה מתכונן כבר שבועיים לפני כן ושואל את אבא שלי, איך נוסעים? בהזכרה הגדולה, ירושלים תמיד הייתה מקבלת את פנינו במזג אוויר חמים
בהרבה דגלים ובהמון רב. ההזכרה הקטנה לשיירת העשרה הייתה תמיד הרבה יותר אינטימית, ללא דגלים, ללא חיילים. פסענו לאורך הכביש שעולה למצבות בהר הרצל. היה אפשר לשמוע את ציוט הציפורים והשמות, כולם היו מוכרים. הייתי מחזיק בידו של אבי ומרגיש את התרגשותו לחבריו, לחניכיו שנהרגו. אני חושב שעד סוף ימיו הוא נשאר עם המועקה המוצפונית שהוא באותו יום נשאר בכפר עציון. לפני כשנה הלכתי לארכיון לברר עבור אמי פרטים חסרים על שיירת העשרה, עבור גן שיירת העשרה המתוכנן באלון שבות. החילותי לנבור בחומר, ומפרט לפרט נשאבתי פנימה לתחקיר מקיף. התברר לי שמה שידעתי, שסיפרו לי במשך השנים, מהווה רק חלק, ולמעשה עד היום לא נעשתה גביית עדויות מרוכזת על מנת להבין את התמונה בשלמותה. שחזרתי לעצמי את הסיפורים של אבי ושל יהודה לוי מילדות, ישבתי בארכיון ושמעתי את הראיונות המוקלטים, עיינתי בכתובים וראיינתי את כל הניצולים מהשיירה שחלקם איתנו כאן היום. למרות זאת, קטונתי מלהביע עמדות, דעות, אלא אתמקד בעובדות עצמם כפי שעולות מהתחקיר. כאמור, שיירה יוצאת מירושלים, כאן אתם רואים את המסעית של כפר עציון, עמוסה לעייפה, בעיקר בצד הימני שלה. כאן יושבים מספר נוטרים. מפקד הנוטרים אליהו ברחמה. נתקן אותי אם אני טועה, יוסף לוי, זאב ספראי? כן. כאן. רגע. מה אתה אומר? למטה? כן. זאב ספראי, לא? ספראי למעלה. מה, פה? זה. זאב ספראי. אז זה דוד רייפמן, כן? אתה רואה? כן. שלא נטעה. דוד רייפמן, זאב ספראי ומנחם ולד, מקבוצת הנוטרים שראיתם קודם, שלושתם, כולם נהרגים במהלך ההתקפה. כאן חברי כפר עציון, שלום קרניל, יהודה לוי, וכאן מוסתר למעלה חיים ציגלר. השיירה מונה ארבעה כלי רכב, משאית כפר עציון מובילה, הנהג שמואל קניגסברג שהחליף באותו יום את אבא שלי, לידו יושב נהג משנה שחוזר הביתה לביתו משבוע עבודה באזור תל אביב, שלמה קלפולץ, הוא עבד נהג שכיר בתנובה באותה תקופה, היה אחד מהנהגים הראשונים בכפר עציון, גם הוא אחד האנשים שאבי חנך אותם בנהיגה על פי החוק האנגלי. הרכב השני, בעקבות הרכב הראשון, משאית המים, מחלית המים של עין צורים, הנהג רפאל איימן, היה גם חניכו של אבי ממש בלימוד הנהיגה, וזו לא אחת הנסיעות הראשונות כנהג, ולידו מזכיר עין צורים שגם הוא חוזר מעיסוקיו בירושלים, בן ציון ימיני. אלוני, סליחה. בעקבותם המשאית השלישית, המשאית של משואות יצחק, עמוסה לעייפה במוטות ברזל, בקורות עץ, בבלוני גז, גז בוטן, סולר,
שקי קמח, שקי אורז, ועל המסעית העמושה לעיפה יושבים למעלה שני נוטרים כמאבטחים, והם שמים לב שהנוטרים, כאן המפקד ממש יושב ליד דלת המסעית, והנוטרים קרובים וחברי המשקים קצת יותר פנימה. ככה התמונה היא גם במסעית של מסורת יצחק, שני הנוטרים המאבטחים, שאחד עמנו כאן, יוסף לוי, ונוטר נוסף שמשפחתו כאן בשם יעקב ארלינג, נמצאים, כמו שאתם רואים כאן, בחזית האחורית של המסעית, ופנימה יותר יושב יצחק פוחס, שמשפחתו כאן, שמעתם קודם גם כן את שירו, ועוד פנימה יותר יושבת בחורה שחוזרת מלימודיה בירושלים, רבקה גדליוביץ', רבקה קרמי כיום, וחבר נוסף ממסעות יצחק בשם צביג שורי. את המסעית נוהג נהג של מסעות יצחק בשם, מכונה בשם אימי, משה ויינברגר, ראיתם כאן קודם לכן את תמונתו, ולידו חבר נוסף, חבר נוסף שגם הוא כמשה ויינברגר וכחברים נוספים במסעות יצחק הם ניצולי השואה, במקרה הזה יוצאי מחנה ברגן בלזן שמגיעים בסביבות 46 לארץ, וכאן בחלקם מוצאים את מותם. הרכב הרביעי הוא הרכב של רבדים, הוא סוגר את השיירה, נוהג בו נהג של רבדים, הוא נמצא איתנו כאן היום, צביקה הירשלר. לידו יושבת בחורה חובשת מהפלמ"ח, חברת רבדים בשם יפה מונדלק, ומאחור בטנדר, אפשר לראות אולי תמונה של הטנדר? מאחור בטנדר, אתם רואים כאן תמונה של הטנדר, יושבים שני נוטרים, האחד אחיו של יוסף לוי שנמצא איתנו כאן, כיום במצב בריאותי שלא מאפשר לו להגיע לכאן, בבית אבות, אהרון לוי, נוטר נוסף בשם יהודה פינטו, וחבר, או בעצם מרכז המשק של רבדים, לימים נסע לאישה את החובשת שנמצאת בטנדר, יאיר או אוריק, מכונה אוריק מונדלק, ולידם שלושה טרמפיסטים מהפלמ"ח. אתם זוכרים, סיפרתי ששבוע קודם לכן בשבת, חמישה ימים קודם לכן בשבת, מגיעה לכאן בקירוב מחלקת פלמ"ח בפיקודו של דני מס. דני מס יצא ביום חמישי בבוקר לסידורים בירושלים, בין היתר להביא גם את סגנו שיושב איתנו פה, יצא. הוא יום קודם לכן מבקש משלום גרניק, פה חבר כפר עציון, שיכיר לו את הנגר, את הנגריה. ושלום גרניק לוקח אותו לנגריה, מכיר לו את יהודה לוי, ודני מס מבקש מיהודה להזמין, שואל אותו קודם, כמה קורות עץ יש לך פה? שואל אותו יהודה, כמה אתה צריך? הוא נותן לו ככה כמות כזאת שיהודה אומר, על מה אתה מדבר? זה בכל הגוש, אני לא יודע מה נמצא בכל ירושלים כזאת כמות. ואז הוא אומר לו, תראה, אנחנו צריכים פה לבצר פה את הגוש, לא רק כיישוב בודד, אלא בתפיסה מערכתית. ולכן אני צריך כך וכך קוב עץ, קורות כאלה ואחרות, ופחי אלומיניום, על מנת להתחיל לבצע ביצורים במספר גבעות כאן בסביבה. ויהודה כמובן נענה, ולמחרת בבוקר, שניהם, ביום חמישי בבוקר, שניהם יוצאים ממסעית של כפר עציון, יהודה בדרכו להזמין את אותם קורות העץ בירושלים, ודני מס לסידורים ביטחוניים וארגוניים, ובין היתר לאמץ את, ולהביא את סגנו יצא שיושב איתנו
כאן. אליהם מצטרף חייל פלמח נוסף בשם אוריאל אופק, מי שמכיר אותו יותר מאוחר כסופר, כעיתונאי. סך הכל, על כל כלי הרכב יחדיו היו 26 נוסעים. חלקם חברי משקים, 8 נותרים בפיקודו של, אמרנו, אליהו בר חמה, שישב ברכב הראשון. 3 חברי פלמח שמגיעים כטרמפיסטים על מנת להצטרף לכוח הפלמח שנמצא פה, הם אינם חמושים. החמושים היחידים הם המאבטחים, נשק לגלי של הנותרים עצמם. וכפי שאמרנו, יצחק פוכס, ממקף, שבא להדריך את קורס המקים של אחיש שהיה באותו תקופה בכפר עציון, בגוש עציון, להדריך אותם בטופוגרפיה. השיירה מתקדמת, מירושלים, יוצאת מרחוב הסולל בערך בשעה 15:00, כפי שאמרנו, נכנסת, עוברת ליד תחנת הרכבת, נכנסת לדרך חברון של היום, חולפת ליד רמת רחל, ליד קבר רחל מצד ימין, מגיעה בסמוך למשטרת בית לחם, מי שזוכר כשנסענו לכאן עוד בזמנו, כשהכביש עבר דרך בית לחם, ובסמוך למשטרת בית לחם עוקף אותם אופנוע עם רוכב ערבי, לבוש שחורים, במין רייס כזה, ונוסע קדימה דרומה לכיוון חברון. התברר שזה בעצם המודיע של אותו כוח ערבי שהתארגן במעלה, שאנחנו נראה יותר מאוחר, ומכין אותם לקראת בוא השיירה. שיירה מהסוג הזה יצא במשך השבוע כמעט כל יום, יומיים לפני כן, אבי סיפר לי בזמנו, הם מרגישים איזשהו תנועות חשודות על ציר הכביש מבריכות שלמה שעולה למעלה, והם עוצרים את כלי הרכב והם מנסים לבדוק מה קורה בסביבה. הם לא מגלים תכונה מאוד מיוחדת, אבל המתח היה כבר באוויר. השיירה מתקדמת, מספרת יפה מונדליק ומספר צביקה הירשלר, שאחרי שהם עברו שם את בית לחם עצמה ויוצאים מבית לחם, היום יש שם מחנה דאעש, מחנה פליטים, אבל בזמנו זה היה שטח פחות או יותר חשוף עד שער אל חדר, כשהם מגיעים פחות או יותר לאזור אל חדר ובריכות שלמה, הם מרגישים, הנה עברנו כבר את השטח שיכול להפריע לנו. הם קצת נרגעים, יפה מתחילה לקרוא עיתון, והשיירה אבל מתחילה לנסוע לאיטה בעקבות העלייה החדה שעולה באותו מעלה שמביא אותנו ליד נווה דניאל של היום. כאן יש, אתם רואים סרטוט של אזור השטח, אם נחזור שנייה אחורה, זה מבנה שנקרא חירבת אל בירה, קרוב לגבעת התמר היום באפרת, שצופה על אותו עיכול חד שאנחנו תכף נתאר אותו, מקום שבו הותקפה השיירה. אחורה עוד למבנה הקודם. זה המבנה השני, שאתם מכירים אולי כחלק שמטייל באזור ויורד מלווה דניאל לאזור השיירה. חיר בערבית שנקראת חיר בית רערב, ממש ליד העיכול שבו הותקפה השיירה. גם בו וגם במבנה הקודם שראינו, הסתתרו ערבים שהוזמנו למקום לקראת שוד השיירה שיבוא בעקבות עצירתה ופגיעה בנוסע.
תחזרי לסכמה. השיירה מגיעה לעיכול אחד מאוד במעלה מבריכות שלמה, בריכות שלמה פחות או יותר כאן, מתחילה את עלייתה, כאן זה אותו בית קודם חירבת רארב שראינו קודם, וכאן בעיכול גם עיכול חד וגם המעלה נעשה יותר בעייתי. במושגים של הנהגים, של המסעיות, כאן באזור הזה עברו מהילוך שני להילוך ראשון, עד לנקודה הזאת שמתחיל מישור. כאן הכביש כאן נעשה, הופך להיות מישורי. זה למעשה השטח הכי נוח מבחינת התוקפים לעכב ולפגוע בשיירה. ואכן זה מה שהם עושים, הם נותנים לרכב הראשון ולמעשה לכל כלי הרכב להיכנס לתוך אותו מעלה אחרי אותו עיכול חד. וכאן שהרכב של כפר עציון ראשון מגיע כ-25 מטר מהעיכול של המישור בהילוך ראשון בנסיעה מאוד מאוד איטית, מוצב כאן מקלע שוב כ-10 מטר מהכביש עצמו בעמדה ששולטת על הכביש ופותח באש על הרכב הראשון. מקלע זה לא היה נשק שהיה מצוי כל כך בידי הכנופיות הערביות, היה בכל אופן בעיה להשיג אותו. מכאן אנחנו למדים בין היתר על שיתוף פעולה עם, אולי עם הבריטים עצמם, לא ניכנס ליותר מדי פרטים, אנחנו כבר בשעה מאוחרת. המקלע הזה כאן מרכז את אש, את מלוא האש, אל הנהגים של הרכב הראשון, ואכן במכת האש הראשונה נפגע שלמה קלפולץ, נהג המשנה, לא הנהג של הרכב, נהג המשנה שיושב לידו, הוא נפגע בפניו, וכנראה לפי התיאורים לא מספיק אפילו לרדת למטה מהרכב, אלא אחרי מספר דקות מת. לגבי הזיהוי של הכוח התוקף, אחרי שנשאב פנימה לנושא, התחלתי גם לבדוק את המקורות הערביים. הם מדברים, גם בספרות שבמוזיאון ההגנה, מדברים על חיילים משוחררים משבט התאמרה שיושב במזרח לבית לחם. לפי מקורות אחרים אנחנו יודעים שיש נפגעים מתושבי ירטס, כפר סמוך לבריכות שלמה, כשאנחנו מכירים פה את משפחת חאג' אברהים שיושב בחירבת זכריה, שהם תושבי ירטס במקור. ניסיתי לשאלתך ככה לברר אצלו ככה בשבת האחרונה אם הוא זוכר משהו ככה מהנפגעים בירטס, הוא ניסה ככה בעדינות להתחמק מהעניין, והוא גם חוזר לסיפור של התאמרה. כך או כך, עמדת המקלע פוגעת לא רק בנהגים, אמרנו בנהג המשנה, היא פוגעת בנהג שמואל קניגסברג בידיו, אבל בעיקר פוגעת במנוע עצמו וברדיאטור. הרכב לא מסוגל להמשיך, נתקע אפילו קצת מדרדר אחורה, ולמעשה בעקבותיו כל השיירה נתקעת בדיוק באותו מקום שהם מצפים הערבים על מנת לתקוף אותה. כשהרכב הראשון נתקע, הרכב השני שבו נוהג רפאל איימן די סמוך אליו, כן? ולמעשה הם מהווים מקבץ אחד, והרכב של מסועות ששמר על איזשהו מרחק של בערך כ-50 מטר ממנו נמצא מאחור, והטנדר של רבדים גם הוא כבר הספיק לעבור את העיכול, וגם הוא נמצא תחת שליטה באש של ערבים שמסיתים לאחר הפגיעה ברכב הראשון את המקלע מהנקודה הזאת כ-20-30 מטר
צפון יותר, ומכאן שולטים באש גם על המסעית השנייה וגם על המסעית השלישית בעיקר, וגם על לפחות החלק האחורי של הטנדר שנמצא כאן. יש כוח ערבי קטן שמתמקם פה, המקלע ועוד כמספר רובעים, ויש כוח נוסף ערבי שנמצא בצידו המזרחי של הכביש, באזור הזה, עדיין לא מתקדם, אבל שולט באש לא מלמעלה, אלא לפי התוואי הטופוגרפי מלמטה, על האנשים, על השטח, על הכביש עצמו, ועל האנשים שמנסים להסתדר מתחת לכלי הרכב. במקטע האש הראשונה, הנוסעים שיושבים כאן למעלה, אם תוכלי תראית את המסעית הראשונה, לא, כן, מסעית. במכת האש הראשונה, מה שקורה כאן, זאב ספראי מנסה לענות באש. הוא כנראה פה היה בשלב הזה קצת יותר פנימה, לענות באש מלמעלה. אליהו ברחמה המפקד מבין אחרי דקה או שתיים שהסיפור הוא לא איזה ירי בבודדת של מספר קטן של כלי נשק, אלא התקפה רצינית, והוא קופץ למטה, ובעקבותיו לאחר מכן קופצים כל השאר. זאב ספראי עוד נפגע כאן למעלה בשני כדורים. בירידה, בקפיצה למטה מהמסעית, נפגעים גם יהודה לוי, שובר גם את ידו, וגם מנחם ולד. וישר מתמקמים פה מתחת לכלי הרכב ובסמוך לטרסה שנמצאת בצד הימני של הכביש. אליהו ברחמה מבין שמה שיכול להושיע אותו, מה שיכול להושיע אותו זה אזעקת עזרה דחופה מהכוח הבריטי שיושב בבית לחם. הוא די מהר מבין שהוא עם הכוח שעומד לרשותו, הוא לא מסוגל יהיה כנראה להתגבר על המצב, והוא, וכנראה גם מאותה סיבה גם דני מס, ומאותה סיבה גם צביקה הירשלר, מבינים שמי שיכול להסתובב אחורה ולנסוע ולהזיק את העזרה ממשטרת בית לחם, כעשר דקות נסיעה ממקום ההתקפה, יעשה טוב ואולי ימנע נפגעים נוספים. הוא רץ לכיוון הטנדר, אליהו ברחמה, ובדרכו הוא עובר ליד בן ציון אלוני שיושב במסעית של אין צורים, ותוך כדי הריצה בן ציון אלוני נפגע בידו, והוא מקבל הוראה מאליהו ברחמה, תרוץ גם אתה לכיוון הטנדר, כי אני מקווה שהטנדר יוכל לחזור לאחור, ואכן בן ציון אלוני פגוע בידו, אליהו ברחמה חובש אותו, ומצטרף לטנדר שאחרי מספר דקות מתחיל את נסיעתו לאחור. בקטע הזה, בעשר דקות הראשונות, האנשים שיושבים על הטנדר בחלקם יורדים כלפי מטה על מנת להסתתר, ובחלקם דני מס ויצא שיושב איתנו כאן לוקחים את כלי הנשק של הנוטרים. הנוטרים שהיו במקום, אמרנו שני נוטרים, כל אחד עם רובה אנגלי, עם בערך 50 כדור, מוסרים את הנשק לדני מס וליצא. דני ויצא הם קצת יותר עם ניסיון מאשר הנוטרים עצמם, מחלקים את גזרות האש. יצא לוקח את הצד השמאלי ודני מס בצד הימני. יצא עצמו מזהה מספר דמויות בצד השמאלי, יורה בהם, כנראה פוגע באחד מהם, ודני פוגע באחד מהערבים שנמצא בצד ימין כלפי מעלה. אבל זה סך הכל באש בודדת, והם מבינים שהמטרה היא כרגע לחלץ את הטנדר לאחור. צביקה שקפץ קודם, הנהג, קפץ קודם למטה, השאיר את המנוע דולק של הטנדר,
חוזר חזרה, אבל יפה, זאת שיושבת לידו, לא הבחינה בו, והיא נשארת בתעלה. הטנדר לא מצליח להסתובב, אין לו סיכוי להסתובב במקום עצמו, נוסע ברוורס כשתי קילומטר אחור. באותו זמן ממשיך ירי מצד שמאל על הטנדר, פוגע בגלגלים, הוא כבר נוסע על הג'נטים, אבל הוא מצליח לחלץ את עצמו, כאשר עליו נמצאים שמונה מהנוסעים, בתוכם בן ציון ימיני, אלוני שהצליח לעלות עליו, אבל יפה, שישבה ליד הנהג, לא הבחינה בו, והיא נשארה בשטח עצמו. הקרב ממשיך להתפתח, אני מקצר. הירי נעשה יותר ויותר צפוף, הערבים בצד שמאל, מכיוון חירבת אל בירה, מתקרבים יותר ויותר לכיוון השיירה, ופוגעים באנשים שמסתתרים מתחת לכלי הרכב. במסעית של נסות, ששמרה עדיין על איזשהו מרחק קודם, מנסה הנהג, משה ויינברגר, לצאת החוצה. באותו רגע שהוא יוצא, הוא נפגע מצד שמאל, ואולי הוא ממשיך קצת לסחול, אבל נשכב ליד המסעית. משה טבק, שנמצא לידו, מנסה לצאת החוצה. לא מצליח, כי הדלת חסומה מקורות עץ וברזל שנמצאות. אין לו ברירה. מה שהוא עושה, תופס יוזמה והופך את הכיסא על עצמו ונשכב בתוך תא הנהג. החבר'ה מאחור, אמרנו, קופצים לאחור, שני הנותרים, יעקב ארלינג ויוסף לוי שנמצא איתנו כאן, בהתחלה משיבים יש עוד מהמסעית עצמה, יורדים, מנסים לאתר מטרות פה ושם בתוך הטרסות, לא בהכרח מזהים. יעקב ארלינג מנסה אפילו עוד להתקדם קדימה לכיוון המסעית של אנצורים, ובאזור הזה בין המסעית של מסעות למסעית של אנצורים נפגע. יוסף לוי ושאר האנשים שלא היו חמושים מבינים שהתחמושת אזלה, אין להם הרבה מה לעשות, והם מחפשים להסתתר בסביבה, ואכן יוסף לוי נכנס למעביר מים, שבו כבר, שלאחר דקה או שתיים, יפה, חובשת של רבדים, נכנסת גם לאותו מעביר מים, וצביק שורי, שגם נמצא למעלה, חבר משורת יצחק, נכנס לאותו מעביר מים, שלושה אנשים בתוך אותו מעביר מים מתחת לכביש, שם הם שוהים, וחברים נוספים מחפשים מסתור בסביבה, באזור הטרסות. רבקה גדליוביץ', שאמרנו, שירדה גם מהרכב של מסורות, בירידתה למטה, חוטפת כדור באזור האוזן. לא נפגעת קשה, אבל כל הצד השמאלי שלה מתמלא דם, והיא נראית פגועה קשה מבחוץ. היא מתרפלת ונשכבת ליד המסעית של מסורות יצחק, בדומה ליהודה לוי שעושה אותו דבר ליד המסעית של כפר עציון, ושניהם שוכבים ועושים את עצמם כמתים. האש ממשיכה מהצד הערבי להיות חזקה ויותר קרובה, הם מתקרבים כבר למסעיות. אליהו בר חמה עדיין נשאר בשטח, ולמזלו מגיע ג'יפ בריטי מכיוון בית לחם, מתקרב לכיוון השיירה, מנסה לראות מה קורה פה, נעצר, אליהו בר חמה רץ אליו, האש משתתקת לכמה רגעים מהצד הערבי, ואליהו בר חמה מתייעץ עם הבריטים מה לעשות, ומחליט שמה שהוא יכול לעשות באותו רגע זה לנסוע כמה יותר מהר לבית לחם, כי לא יש את הטלפון של הסמל שלו, של כוח הנותרים שיושב בירושלים, על מנת להזיק אותם כמה יותר מהר, ואת הבריטים שיושבים במשטרת בית לחם כמה יותר מהר. וזה אכן מה שקורה, הוא עולה על הג'יפ, הערבים יורים, כשהוא עולה על הג'יפ, הערבים מתחילים גם לראות על הג'יפ הזה, והוא חוזר לכיוון בית לחם. בשטח עצמו, השעה היא כבר, בשטח עצמו השעה היא כבר סביבות השעה 4:15, ההתקפה על השיירה עצמה התחילה כחצי שעה קודם לכן, נשארים כ-17 איש,
כחמישה הרוגים, באותו זמן כבר כחמישה הרוגים ומספר פצועים, וחלקם מסתתרים בין הטרשים. הערבים מחדשים את האש במלוא עוזם ומתקרבים לכיוון השיירה, ובעצם משעה 4:20 עד 20 וב-20 דקות הנוספות הם מבצעים וידוא הריגה את הפצועים שהם איתרו וחשבו שהם בחיים. שני פצועים, יהודה לביא ורבקה, לא נפגעים מהערבים. הערבי מגיע, כמו ששמעתם פה מיהודה עצמו, הוא מרים אותו בחולצה, יורק וזורק אותו. במקרה של רבקה קנתה יום קודם לכן מעיל חדש. הערבי שמגיע אליה לא מסתפק ביריקה, אלא תולש ממנה את המעיל, אבל היא בכוחות אחרונים שמה את היד על השעון, שמה הוא יחתוך לה את היד וגם ייקח את השעון. והיא וגם יהודה ניצלים, בנוסף לעוד חמישה שמצאו מסתור, שלושה מהם במעביר מים, ושניים נוספים, חיים ציגלר מהמסעית של כפר עציון, וחבר נוסף, יהודה לביא מכפר עציון, רבקה גליוביץ' ממסורת יצחק, משה טבק שנשאר בתוך תא הנהג, עד שהמסעית מתחילה לעלות בלהבות, ובלוני הגז מתפוצצים, ואז הוא יוצא החוצה בלית ברירה, אבל גם הערבים בורחים מההתפוצצויות האלה, וכמה דקות, 10 דקות לאחר מכן, מגיע הכוח הבריטי. הכוח הבריטי, שמונה מספר משוריינים, לא מאפשר ליפה שיוצאת, היא חובשת, לטפל בפצועים. כרבע שעה נוספת עוברת עד שמגיע הכוח שהוזק בטלפון מירושלים, טנדר של נוטרים, בפיקודו של אריה לנגר, מפקד הנוטרים בירושלים, עם שני אמבולנסים בצמוד אליו. השעה היא 5:15, כמעט חשיכה. יהודה ורבקה מועלים על האמבולנס הראשון, מפונים במלוא המהירות אחרי איזשהו טיפול ראשוני להדסה. יהודה מציין שברגע שהוא נכנס, יהודה איש פדנט, מציין שברגע שהוא נכנס לבית חולים הדסה, הוא רואה שהשעון עומד על השעה 6. שאר האנשים החיים מפונים על ידי טנדר הנוטרים שהגיע מירושלים, וגופות הנהרגים, למעט גופתו של יעקב הרלינג, שנשארת בשטח עדיין, מפונים עם האמבולנס השני לבית חולים ביקור חולים, לשם הם מגיעים בערך בשעה 7. יעקב הרלינג, שהיה בסמוך למסעית של מסורת יצחק, גופתו לא פונתה כתוצאה מזה שהייתה מאוד מאוד חרוכה מהעלייה באש של מסורת יצחק, של המסעית של מסורת יצחק. כך מסתיימת לה שיירת העשרה. למחרת מובלים חמישה לקבורה בכפר עציון, ראיתם קודם את הטקס של הקבורה, וארבעה נוספים נקברים בירושלים, ואם אני לא טועה, יצחק פוכס, תושב פתח תקווה, נקבר באותו יום, ביום שישי, נקבר בבית הקברות בפתח תקווה. עד כאן סיפורה של שיירת העשרה. אני מודה לכל המשפחות שהזמנו אותם, משפחות הנופלים שהגיעו הנה, אולי אתה אחר כך, משפחות של איימן רפאל, הנהג של אנצורים, משפחתו של שלום קרניל, שכאן איתנו בכפר עציון, משפחתו של דוד רייפמן, שאותרה רק ממש לאחרונה ונמצאת איתנו, אחיו נמצא איתנו כאן היום, משפחתו של יצחק פוכס מפתח תקווה, משפחתו של יעקב הרלינג
שנהרג במסעית של מסעות יצחק. נציין רק שאחד הסיפורים של על יעקב הרלינג התחיל לפני שנתיים. מישהו שאל אותי לגבי יעקב הרלינג. מסתבר זה מישהו מחבר שלי מתקופה קודמת, מסיירת מטכ"ל, ואומר לי, תשמע, המפקד שלנו יודע שיש לו פה אח שנהרג בכפר עציון, תיאתר לי אותו. אני אומר, תשמע, אני מחפש לכל 240 הנופלים, אין נופל בשם ארנן, ששם משפחתו ארנן. לפני שנה, כשאני מתחיל לחפש את ננבור בחומר של שיירת העשרה, אני מוצא באחד המסמכים שבעצם יעקב הרלינג הוא אחיו הצעיר יותר, המבוגר יותר, אחד מעליו, של אברהם ארנן, מי שידוע כמקימה של סיירת מטכ"ל ומפקדה הראשון. מקווה שהזכרתי את כל המשפחות שהגיעו הנה, אם מישהו לא, אם משפחות נוספות הגיעו. אוקיי, גם אני רוצה לציין משפחתו של שמואל קניגסברג, שהחליף את אבא שלי באותו יום בנהיגה ומצא את מותו בשיירה. תודה רבה. תודה לראובן. החכמנו כולנו מהמחקר הזה. ועכשיו אנחנו נעבור מכלי שני לכלי ראשון. כפי ששמעתם, נמצאים אצלנו שלושה מניצולי שיירת העשרה. ובקיצור, נבקש מהם לספר את סיפורם האישי. הראשון כבר הוזכר, יוסף לוי, נותר, מתבקש לעלות כאן, ויוסף שהיה מהנותרים, כפי שאנחנו שמענו. כמה זמן בעצם היית בכפר עציון כנותר? קרוב לשישה חודשים. אולי יותר קצת, אני לא זוכר את הזמנים בדיוק, אבל באנו בגיוס של נוטרים מירושלים עם לנגר. הוא גייס אותנו ובאנו לתגבורת כאן, והיינו מלווים את השיירות יום יום. בשיירה האחרונה שקרה המקרה הזה, היה פשוט באותו יום עברנו את מחסום של ליד בית לחם. אחרי בית לחם ראינו שממש שקט, כל הדרך שקט. ריגשנו שיש משהו, שקרה משהו פה, ולא התייחסנו כל כך. צחקנו כל הדרך. עד שהגענו למעלה הזה, אז הותקפנו, כבר לא הייתנו אפשרות לעשות שום דבר. יוסף, אולי תספר לנו על החוויה שלך היום. היום אני פנסיונר. אבל איפה, עם מי נפגשתם היום בתל אביב? עם ראובן, ועם הניסולה השנייה שהייתה איתי בתוך התעלה. והיא הייתה ממש מאחורה, היא נכנסה בצד שני של התעלה, ואני נכנסתי מקדימה. וכשנכנסתי בקדימה, הכובע שלי היה כזה גדול של כמו הכובעים האוסטרליים האלה. כן. אז לא יכולתי להכניס את זה פנימה. אז השארתי את זה בפתח. אז בא ערבי, הוא הרים את זה, וראה שאין שום דבר, החזיר את זה חזרה. ומשם אני ראיתי שכבר אין מה לעשות, וראיתי כבר שהם לוקחים כל הציוד שיש על המכוניות, מה שאפשר לסחוב, סחבו. ואחרי זה אני ראיתי שאין ברירה אחרת, ראינו פתאום את המכונית שלה, שמשוריינת של הבריטים, אז יצאנו. יצאנו, ניסינו לעזור, ראינו את כל, כמעט רובם הרוגים, לא הייתה לנו שום אפשרות לעשות שום דבר.
אז חיכנו לתגבורת עד שבא. ומאז את יפה מונדלק ראית? ידעת שזאת יפה מונדלק שהייתה יחד איתך שם? כן, היום במקרה ראיתי אחרי 62 שנה. לא ראיתי את הכל. יש 62 שנה, לא נפגשנו ולא היה שום דבר. וכל זה קרה בזכותו של רובן, שהוא השנה הוא תפס אותי. בדרך כלל, במשך 62 שנה לא היה קשר איתם. בכלל, יוסף, תודה רבה רבה על הסיפור שלך, ועכשיו אני אבקש מצביקה, לפני צביקה הירשלר, לפני חצי שנה, ציבור שהיה בהזכרה של שיירת העשרה, ראה את צביקה בווידאו. צביקה עוד פה? צביקה, כן, בואו תעלה בבקשה. ושמענו דרך הווידאו את הסיפור של צביקה. ועכשיו בליל הזיכרון אנחנו מודים לך מאוד, צביקה, שטרחת ובאת, ונשמע את הסיפור שלך. יכולה לעלות כאן על הבמה, צביקה? יעזור לך. בזהירות, יופי. רק צביקה, תגיד, מתי הגעת לגוש עציון? הגעתי לגוש עציון בשנת... לא זוכר. 40? 48. לא, 47. בתור חבר בקיבוץ? רבדים. בתור קיבוץ רבדים. הם עוד חוגגים ברבדים את יום העלייתם. כאן לגוש עציון, ב-11 בפברואר 47. אתה היית אז כבר בהתחלה של הרבדים כאן? כן. ואיזה תפקידים, איזה תפקיד היה לך בעיקר? נהג של רבדים. נהג של רבדים. ולכן באופן טבעי גם ביום של שיירת עשרה היית הנהג של הטנדר. נכון. שאנחנו שמענו עליו, טנדר של רבדים, האוטו האחרון, כפי שרובן סיפר לנו. ועכשיו אתה רוצה לקרוא לנו את הדברים הללו? רובן סיפר לנו את הסיפורי, פחות או יותר נכון וטוב, אבל יש כמה דברים בכלל שהיו עוד כמה מקרים שאיך עשיתי את זה, ואיך יכולים לעשות דבר, לא יודע עד היום, אני חושב. אני נסעתי יום יום מעיר רבדים לירושלים. זה היה עבודת חוץ שלנו ברבדים. עבדתי במשביר המרכזי בירושלים, וכל יום הייתי חוזר לרבדים. בבוקר נוסע, בערב חוזר. לא הרגשתי שום דבר, תמיד נסעתי בלי נוטרים ובלי שום דבר, והכל עבר בסדר. ביום המקרה הזה אני ראיתי שנסעתי לירושלים אנשים ערבים שאוספים אבנים ומסתובבים שם יותר מדי, ואמרתי לכל רבותיי, אני חושב שהיום יהיה לנו שמח. אנחנו הגעתי לבידרמן, ששם היה המחסן, והמסנו על הטנדר שלי את כל הדברים, והתחלנו לנסוע. ברגע שהגענו לבית לחם, כבר סיפרו בן את זה, אז אני עובר על זה, אבל היה עניינים כל הזמן, איך נגיע, לאן נגיע ומה יהיה. בקיצור, אני עמדתי מאחורנית האחרון בשיירה, והייתה לי הרגשה שלא יהיה טוב בעסק הזה. אני השארתי את המנוע דולק, ואת המעצור היד סגרתי, ואמרתי, רבותיי, תרצו מהאוטו, מכיוון שהתקיפו את האוטו מכל הצדדים. תסתלקו מכאן, תרדו לשדה מתחת לאבנים. אנחנו ישבנו שם כ-10 דקות, רבע שעה, ובבת אחת כנופיה שלמה של ערבים עם נשק
יצא לקראתנו, אז אני לא הייתי מפקד ולא הייתי שום דבר, אבל נתתי הוראה לכל אלה שירדו איתי, עלו בבקשה לאוטו, מכיוון שאני בורח מכאן אם נשאר בחיים. איך עשיתי את זה, אני לא יודע, כביש היה צר מאוד, נסעתי נסיעה אומללה וגדולה, מהירות עצומה, לא מנוע ולא שום דבר, והם התחילו להרביץ עליי אש, יאסה שיושב כאן, ישב על ידי, ואני ראיתי, שמעתי, שכדור עבר בשבשה הקדמית, ועבר לי ליד האוזן כאן, אז שאלתי את יאסה, תגיד לי, נפצעתי? זה אומר, לא, לא, סע, סע, סע. אני המשכתי ככה, וכל הזמן הרביצו עליי אש. אני לא יכולתי להסתדר עד שהגעתי לשער אל חדר, שם המקום היחידי שיכולתי להסתובב. הכביש היה מצד אחד דעלה, מצד שני היה צלעים, שבשום מקום לא יכולתי להסתובב. היריות לא הפסיקו אצלי, וכדורים שרקו אצלי כל הזמן, וכדורים נקבו לי את הצמיגים. בכל זאת המשכתי כמה שיכולתי והגעתי למשטרת בית לחם על הג'נדים, יודעים מה זה, על הגלגלים בלי הצמיגים. וכמובן שהגענו לבית לחם, פניתי למשטרה, עבודה, תראה, תנו לנו לצאת יחד איתכם, שנוכל לעזור לכם. בשום אופן לא נתנו לנו לגשת למקום, והם התמאמו בירושלים כמה זמן עד שיגברו עם כולם, ואחר כך נסו למקום והוציאו אותם אלינו. תודה, צביקה, ולפני שנזמין את יצא, היום זה ערב זיכרון לכל חללי ישראל, וצביקה, היה לך אח ברבדים, ואחרי נפילתה של שיירת העשרה, הייתה עוד שיירה קטנה בבית בשבט, ואז יום אחרי זה בג' בשבט, הייתה התקפה גדולה, הראשונה בעצם, על התיישבות, נסתום את התחבורה מירושלים לחברון. ואולי אתה תגיד מילה על אחיך, ארז, שנפל כאן בגוש עציון באותו יום ג' בשבט. אנחנו קיבלנו הודעה מהפיקוד העליון לגשת, לצאת מהקיבוץ, ללכת לסירות הכביש על יד המנזר ולשתק את התחבורה. הערבים כנראה התכוננו לעסק הזה והסתובבו משני הצדדים, ושיהיו שני חברים שלנו, יאיר גרונר ואחי ארז הירשלר, שהיו יחד איתם שמה, ואחי חטף כדור בראש ונהרג, ויאיר גרונר היה מפקד הפעולה, גם כן קיבל כדור וגם כן נהרג. יהי זכרו ברוך. תודה רבה לצביקה, איש רבדים, שבאת לספר את סיפורך האישי. על כל פנים, מי שרוצה לבדה על הכל, אני משאיר פתקים מרשימות כאלה, מי שרוצה לקרוא את זה יוכל לקרוא את זה, וחוץ מזה יש ספר, לא משנה. תודה, תודה, והניצול האחרון, אני אבקש מיצא לעלות כאן לבמה. יצא יעקב יצחק, פלמחניק, כפי ששמענו, הגיע לגוש עציון כסגנו של דני מס, זיכרונו לברכה. בעצם יצא יכול למלא ערב שלם עם הסיפורים שלו כלוחם בפלמ"ח, במאבק להקמת מדינת ישראל במלחמת העצמאות ואף לפני כן
ועוד השתתף לדוגמה בליל הקשרים במאבק נגד הבריטים. אבל אני נבקש ממך יצא לצמצם הערב ולספר במיוחד על שארת עשרה. אבל לפני כן, יצא, אתה פה בנווה עובדיה. היית פעם בנווה עובדיה? בטח. ממש קרוב לפה. הייתי בנווה עובדיה ב-48, פעם ראשונה. הייתי פעמיים בגוש עציון. אני עזבתי את הגוש במטוס הראשון וחזרתי לכאן בשיירת נבי דניאל. והייתי... כמה זמן היית בגוש בפעם הראשונה, יצא? בפעם הראשונה יש לי פה רוח זמנים. אני הייתי בגוש... חודשיים, עד שעזבתי פעם ראשונה. היית חודשיים בגוש עציון, אבל יצא, אתה היית באיזה יישוב בתוך גוש עציון? באיזה יישוב? כן. לא, בכפר עציון. כפר עציון, ואיפה בכפר עציון היה מפקדה? בנווה עובדיה. הוא פשוט, זה הבית. כאן היה יצא, יחד עם דני מס, פה הייתה המפקדה הראשונה של גוש עציון, כשהפלמ"ח היה כאן. הבית כמובן לא נראה בדיוק ככה, אבל בכל אופן השחזור של הבית, הבית שנהרס על ידי הירדנים אחרי הכיבוש, אבל נבנה מחדש לפני מספר שנים, בתוכנית לא זהה, אבל דומה למה שהיה קודם. יצא, אתה היית, רוב אנשי הפלמ"ח היו ברבדים, אבל אתה היית כאן בנווה עובדיה בכפר עציון בתור מילאת התפקיד של סגנו. הייתי סגנו של דני מאס וסגנו של עוזי נרקיס, שני מפקדי הגוש מטעם הפלמ"ח. באותה תקופה לא הוחלט עדיין מי יפקד על הגוש, ואם הפלמ"ח אישי ישיבת קטע. בסופו של דבר הוחלט שהפלמ"ח יעזוב ומחוז ירושלים קיבל את הפיקוד. לפלמ"ח היו שני מפקדים, דני מאס ועוזי נרקיס, ואני שימשתי כסגנם כל זמן שהפלמ"ח היה כאן. עכשיו אנחנו שמענו בפרוטרוט את הסיפור של שיירת העשרה, ושגם שמענו כבר שאתה היית ברכב האחרון יחד עם דני מאס ברכב של רבדים ושצביקה הירשלר היה נהג. יש לך מה להוסיף על השיירה הזאת עצמה מהחוויות האישיות שלך? בטח שיש לי מה להוסיף. אני רוצה לומר משהו על זיכרון. הייתה לי סיבה ללמוד את נושא הזיכרון. אני יודע אם אתם יודעים, אבל אני נעצרתי תקופה מסוימת והשימו אותי כמרקל על משהו שקרה לפני 55 שנה. ואז למדתי את נושא הזיכרון וקראתי הרבה ספרים ודי הופתעתי לגלות שהדמיון יותר חזק מהזיכרון, ואנשים בדרך כלל תוך 6 שנים שוכחים ומדמיינים, בעצם מדמיינים יותר מאשר שוכחים. אני שמעתי את מה שרובן סיפר ולפי דעתי הוא עשה עבודה מצוינת, ואני לא חושב שכדאי לחטט בפרטים נוספים ולחפש איזה שהם ניקודים. אני לא הייתי רוצה להוסיף שום דבר על מה שרובן מצא. אז יצא, בכל זאת,
אתה אחרי שירד העשרה, אתה נשארת כאן בגוש עציון בתקופה מסוימת, פה בנווה עובדיה, זה היה ביתך, והיה קרב גדול כאן, הקרב של ג' בשבט, ה-14 בינואר. יש לך מה לספר על זה, ואולי גם משהו על שירד נבי דניאל, ואנחנו נשחרר אותך. אני לא חושב שיש, אני יכול להוסיף משהו על הקרב על גוש עציון. אני הייתי בכפר עציון בזמן הקרב, ועוזי אלקיס גם היה כאן. הוא פיקד על יחידת הפלמ"ח, אבל מאחר שהגוש לא היה מוגן כמתחם אחד, אלא כמספר מתחמים, בעצם כמעט שכל קיבוץ הגן על עצמו. וכל מה שנעשה בקרב הזה היה תחת פיקוד של אנשי הקיבוצים, של מי שפיקד על הכוח שהיה בקיבוץ באותה תקופה. אני רצתי בין עמדה לעמדה, וזה כל מה שאני עשיתי. אריה טפר עשה את מכת הנגד הגדולה, שבעצם הכריעה את הקרב. והוא ישב בקיבוץ רבדים, והוא גייס שתי כיתות, כיתה אחת של הפלמ"ח, וכיתה שנייה של אנשי רבדים, והם תפסו את הגבעה הצהובה, ומהגבעה הצהובה תקפו התקפת נגד את אלה שניסו לכבוש את הגוש, והם התרכזו בעיקר בכתף שמצפון לחיר בית זכריה. שם דקב אותם. הסיפור ידוע, אני לא חושב שאני צריך לספר לציבור הזה מה שקרה באותה תקופה. תודה, יצא, תודה. זה הרבה יותר זיכרון מאשר דמיון, יצא. זה הסיפור של קרב ג' בשבט, 14 בינואר, ערב הסיפור של הלמד ה'. אנחנו קיימנו ערב על הלמד ה' בעבר, ואנחנו נדלג על זה. בשיירת נבי דניאל, יצא יצא מגוש עציון, ואז הוא חזר, הוא חזר עם שיירת נבי דניאל, היה לך תפקיד חשוב בשיירת נבי דניאל, וחזרת כאן לגוש עציון עם המספר כלי רכב שהצליחו להסתובב, זה היה בסוף מרץ, ואתה נמצא בגוש עציון עד ש... עד שמה? עד שאיך יצאת מכאן? אני יצאתי במטוס. יצאת במטוס? כן. ולאן יצאת? חזרה לתפקיד בירושלים? אני עזבתי את הגוש פעמיים במטוס. פעם ראשונה, כמה ימים אחרי ההתקפה הראשונה על הגוש, משום שהפלמ"ח החליט בעצם לעזוב את הגוש. ועוזי נרקיס היה בתל אביב וניסה לשכנע אותם שנשאר בגוש, ואני יצאתי כאחד הראשונים שעוזב את הגוש. חזרתי לגוש עם שיירת נבי דניאל ויצאתי ממנו גם כן במטוס בתאריך, אני צריך להסתכל, ומתישהו באמצע מרץ. אמצע אפריל. הקרב נבי דניאל היה ב-27 במרץ. היית פה קצת. כן, באפריל. כן. נכון, תחילת אפריל. כן. ואז אתה יצאת מגוש עציון.
יצא, תודה רבה שהשפעת לנו גם כן מהחוויות שלך כלוחם כאן בגוש עציון. ובזה אנחנו מסיימים את הקטע המרכזי של התוכנית על שיירת העשרה. ואני רוצה שוב להודות לכל אלו שהכינו את הערב, צוות בית ספר שדה כפר עציון וצוות אתר ההנצחה, ולהודות לכל אלו שבאו, לשלושה הניצולים ולמשפחות שגם כן באו כאן הערב. ונעבור לחלק השלישי אחרי הפסקה קלה, ערב של זמר העברי עם להקת הכפר. ערב טוב.